מה שמעיף לי באמת את המוח בסגר המאוד מאוד חמור שאנחנו הולכים אליו, זה שכל דמויות המפתח הבחירות, גנזו, גרוטו, בעולם הבריאות, אומרים שלא צריך אותו. אנחנו צריכים לסגור חלקים מהכלכלה בשביל להילחם בנגיף, אבל לא את כל מקומות העבודה והמפעלים והמשרדים, שם סיכויי ההדבקה יותר נמוכים. אני רוצה לעצור את התפשטות הנגיף, אני מבין שצריך לסגור חלקים גדולים מהמשק, אבל לא הכל. זה רק מעיד עד כמה ההנהגה שלנו פשוט אימפוטנטית ולא מצליחה לעשות את מה שהיא באמת צריכה לעשות. יש חלקים שאתם צריכים לסגור? תפילות, הפגנות, התקהלויות, כי זה מה שאומרים אנשי המקצוע? אז תסגרו את זה! זה קשה וזה מסובך? וואלה, אתם רציתם להיות האנשים שמנהלים אותנו, אז תעשו את זה בבקשה. וזה בדיוק כמו הסיפור הזה של המענק לכל אזרח. אני לא חשבתי שצריך לשפוך כסף על כל אזרח, בדיוק מאותה סיבה. אלה בעצם שני צדדים של אותו מטבע. אל תענישו את כולם אם לא צריך, ואל תחלקו כסף לכולם אם לא צריך. תסגרו את מה שצריך ותפצו את מי שצריך. אם אתם מסוגלים לעשות רק 1 או 0, עדיף שתתפטרו ונביא אנשים אחרים.